זה הזמן לתרגול יוגה נידרה. אתם שוכבות, שוכבים בצורה נוחה, עם תמיכה. תוודאו שמספיק חם לכם, שנוח לכם. אם צריך ציוד נוסף או לעשות איזה שינוי, זה הזמן. מאוד חשוב שבזמן התרגול הזה יהיה לכם מספיק חם ונוח. ואנחנו מנסים בעצם ומנסות לא לזוז במהלך התרגול. באופן הזה גם לגוף וגם לתודעה יש אפשרות לנוח. מנוחה עמוקה. אם באיזשהו רגע יש תחושה שצריך לשנות מנח והיא לא מתפוגגת, לא משנה הסיבה, בבקשה תתייחסו לזה. תעשו איזשהו שינוי. העיניים עצומות במהלך התרגול, ונרצה שהם יישארו עצומות. התרגול הזה הוא תרגול שמוביל להרפאיה מאוד מאוד עמוקה. הוא מונחה. הוא מביא אותנו לאיזשהו מרחב שבין שינה לערות. אתם מנסות ומנסים להישאר ערות, ערים. להקשיב לקול שלי ולהנחיות, לנסות לבצע אותן, אבל באופן שהוא לא אינטנסיבי מדי מבחינת דרגת הריכוז. האפקט של התרגול פשוט קורה. הוא מתרחש בתוכו, מתוכו ובהדהוד שהוא מייצר במערכת. אם עולות המון מחשבות או דאגות או עניינים שמכניסים אתכם לאי שקט, נסו לחזור לקול שלי. אפשר אם צריך לפתוח את העיניים או לזוז. ולנסות לקבל את מה שעולה, לא להיבהל. יכול להיות שתשמעו אנשים נוחרים לידכם, לא להתרגש. התרגול מתחיל עכשיו. שימו לב לצלילים שאתם יכולים לשמוע בקלות ברגע הזה, ללא מאמץ. תשלחו את חוש השמיעה כמו למרחקים. עוקבים אחרי אותם צלילים רחוקים, בלי ניסיון לתייג אותם או לזהות אותם. תשומת הלב עוברת מצליל לצליל. אנחנו עכשיו נקשיב לצלילים טיפה יותר קרובים, הצלילים שמחוץ למבנה שבו אנחנו נמצאים. עוברים מצליל לצליל, בלי לתייג או לזהות.
נשים לב עכשיו לצלילים בתוך המרחב, בתוך החדר הזה. צלילים בתוך הגוף. עם עיניים עצומות, אני עכשיו מדמיינת את המרחב שבו אני שוכבת. את התקרה, את הרצפה, את הגוף שלי ששוכב, את המנח שלו, את הבגדים שאני לובשת, השיער, הפנים. אני מודע לגוף הפיזי שלי בצורה ברורה. שוכב, הנקודות שבמגע עם הקרקע או המזרון. תשומת הלב עוברת מאוד בעדינות אל הנשימה. אני שם לב לנשימה הטבעית שלי, הספונטנית. שזורמת לתוך הגוף שלי ומתוך הגוף שלי. ללא כל מאמץ. זורמת דרך הנחיריים או הפה. כשהאוויר יוצא מהגוף, אני מבחינה שהוא טיפה יותר חמים מהאוויר שנכנס, שהוא קריר יותר. אני יכולה לעקוב אחרי הנשימה, זורמת לתוך הגוף, עוברת בקנה הנשימה, מגיעה לריאות, מהריאות בחזרה לקנה הנשימה, דרך האף או הפה. אני מנסה לעקוב אחרי הנשימה והמסלול נשימה הזה. הגוף שלי מתמלא ומתרכך. הנשימה זורמת ללא מאמץ. אני מאפשרת לה להפוך להיות ארוכה יותר ואיטית יותר. מכניסה אוויר לאט, מוציאה אוויר אפילו יותר לאט. אני שם לב שאחרי שהוצאתי אוויר יש איזושהי שהייה עדינה. שאיפה איטית, נשיפה אפילו איטית יותר, ושהייה. שאיפה איטית, נשיפה איטית, ושהייה. אנא המשיכו לנשום בצורה הזו, באופן הזה.
נשחרר עכשיו את ההשפעה על הנשימה. נאפשר לה לחזור להיות ספונטנית, טבעית, ללא מאמץ. נגיד בלב, אני מאפשרת לגוף שלי, לכל המערכות, לנוח. אני מאפשרת לגוף שלי ולכל המערכות לנוח. אני מאפשר לכל הגוף שלי ולכל המערכות לנוח, וזה כולל גם את המיינד שלי. אני מזכירה לעצמי שאני מתרגלת יוגה נידרה. אני ערה במנוחה ומנסה להישאר ערה ובמנוחה. אנחנו את תשומת הלב עכשיו מעבירות בצורה יותר מתודית אל הגוף. אני אציין חלקים בגוף, ואני יכולה לבחור אם פשוט להתבונן בחלקים האלה, תחושות, או פשוט לציין אותם ולשלוח לשם את הנשימה, או לומר לכל חלק שיצוין, זה הזמן לנוח, להרפות. אתן מחליטות מה מתאים לכם. המקצב הופך להיות יותר מהיר. שוב, אם צריך לשנות מנח, תשנו אותו, לא להיות במצב שלא נוח לכם. אנחנו בצד הימני של הגוף. מתחילות בתשומת לב לאצבע הגדולה, לאגודל, כף יד ימין, האצבע הגדולה, אצבע שנייה, אצבע שלישית, אצבע רביעית, אצבע חמישית, כף יד ימין, גב כף היד, שורש כף היד, האמה הימנית, המרפק, הזרוע העליונה, כתף ימין, בית שכי ימין, מותן ימין, אגן, ירך, ברך, שוק, קרסול, עקב, כף רגל ימין, גב כף הרגל הימנית, הבוהן הגדולה הימנית, הבוהן השנייה, הבוהן השלישית, הבוהן הרביעית, הבוהן החמישית. המודעות שלי, תשומת הלב, עוברת כמו פנס אל צד שמאל. שמה לב לאגודל בכף יד שמאל. אצבע שנייה, אצבע שלישית, אצבע רביעית, אצבע חמישית. כף יד שמאל, גב כף היד, שורש כף יד שמאל. האמה, המרפק, הזרוע העליונה, הכתף, בית השכי השמאלי, מותן שמאל, אגן שמאל, ירך, ברך, שוק, קרסול, כף הרגל השמאלית, גב כף הרגל השמאלית, הבוהן הגדולה, הבוהן השנייה, הבוהן השלישית, הבוהן הרביעית, הבוהן החמישית. נעבור לחלקו האחורי של הגוף. עקב ימין, עקב שמאל, שוק ימין, שוק שמאל, ירך ימין, ירך שמאל, ישבן ימין, ישבן שמאל, גב תחתון, מרכז הגב, גב עליון, כל הגב, כתף ימין, כתף שמאל, חלקו האחורי של הצוואר, העורף, חלקו האחורי של הראש. עברנו לחלקו העליון של הראש, למצח, לרקה הימין,
רקה שמאל, אוזן ימין, אוזן שמאל, גבה ימין, גבה שמאל, המרכז שבין הגבות. עין ימין, עין שמאל, נחיר ימין, נחיר שמאל, לחי ימין, לחי שמאל, שפה עליונה, שפה תחתונה, שתי השפתיים יחדיו. סנטר, לסת, צוואר, אזור עצם הבריח ימין, אזור עצם בריח שמאל. צד ימין של בית החזה, צד שמאל של בית החזה. הבטן העליונה, הבטן האמצעית, הבטן התחתונה, אזור מפסעה ימין, אזור מפסעה שמאל, קרקעית האגן. כל הרגל הימנית, כל הרגל השמאלית, כל הזרוע הימנית, כל הזרוע השמאלית, כל הפנים, כל הראש, כל הגב, כל הגוף, כל הגוף, כל הגוף, במנוחה. הפנו את תשומת הלב אל התחושה ודמיינו כלילות בכל חלקי הגוף. כאילו הגוף הופך להיות יותר ויותר קל עם כל רגע שעובר. הוא נהיה כל כך קל שהוא ממש מתחיל לצוף במרחב. צף לעבר התקרה. הראש קל כנוצה. כל האיברים קלים כנוצה. בית החזה קל כנוצה, הגב קל כנוצה, הגוף כמו לאט לאט פשוט צף לו לעבר התקרה. המשקל עכשיו חוזר בעדינות אל הגוף. לאט לאט הוא מגיע אל הזרועות, אל הבטן, אל הגב, אל הראש. החלקים בגוף נהיים שוב יותר כבדים, ואנחנו כמו שוקעים בחזרה אל המזרון. הגוף על המזרון. תשומת הלב עוברת עכשיו אל המרחב של התודעה. אותו מרחב שהוא כמו סרט שמוקרן על מסך ענק באזור של המצח והעיניים כשהן סגורות. תדמיינו ממש כאילו אתן נמצאות בתוך בית קולנוע, והמסך הזה הוא מאוד מאוד גבוה, מאוד מאוד עמוק ומאוד מאוד רחב. ועל המסך הזה מופיעות כל מיני תופעות, צבעים, צורות, דמויות, תמונות, תאורה. והמטרה היא פשוט לשים לב לכל המופעים האלה, לתת להם להופיע וככה להתפוגג. ואני מזכירה לעצמי שאני כמו איזה צופה מהצד, טיפה רחוקה, נפרדת מאותו מופע על המסך. עם עיניים עצומות, אני עכשיו אנסה לדמיין את אותם דברים שיצוינו בעיני רוחי. מדבר פתוח. נוצה של טווס.
ירח מלא. ערפילים של בוקר. שמש שזורחת. עץ גבוה. מעיין עם מים קרירים וצלולים. צחוק מתגלגל. נר דולק. גינה פורחת. חיבוק נעים. שמש שוקעת. חתול מתמתח. השיר האהוב עליי. הקול של ההנחיה שבחדר. הגוף שנח על הקרקע. הגוף, המערכת, התודעה שלי שבמנוחה עכשיו. אני מאפשרת לגוף, לתודעה, לחושים, לנוח. את תשומת הלב אני מחזירה אל הנשימה. שמה לב איך הגוף שלי מתרחב, אולי הבטן עולה כשהאוויר נכנס, ואיך הוא מתרכך כשהאוויר יוצא. בלב אני אומרת לעצמי שאיפה, שמה לב להתרחבות או להתרוממות של הבטן, ואומרת בלב נשיפה כשהבטן שוקעת או הגוף מתרכך. שאיפה, נשיפה, הנה שאיפה, הנה נשיפה. ואני אספור אחורה, מ-27. הנה שאיפה 27, הנה נשיפה 27, הנה שאיפה 26, הנה נשיפה 26, הנה שאיפה 25, הנה נשיפה 25. וככה אני ממשיכה לספור את הנשימה אחורה. ואם אני מתבלבלת, אני פשוט חוזרת ל-27 ומתחילה מההתחלה. אנחנו משחררות את הספירה לאחור, חוזרות להרגיש את הנשימה, שמות לב לגוף שנמצא על הקרקע, הנקודות שהגוף במגע
הקרקע, האזורים בגוף שמכוסים בבגדים, האזורים שאינם מכוסים. הגוף במנוחה. נרגיש את משקל הגוף שהוא נח לו כך. נשים לב לעקבים, אולי הם במגע עם משהו, לשוקיים, לברך האחורית, לאגן, הגב התחתון, שכמות, הראש האחורי, כל אותן נקודות שבמגע עם הקרקע או הכרית או הבולסטר או המזרון. אנחנו שוב נדמיין את החדר שאנחנו נמצאים בו. הקירות, התקרה, הרצפה, כל הפריטים שנמצאים סביבנו. נקשיב לצלילים בגוף, בחדר, בחוץ. אנחנו מתכוננות ומתכוננים לסיים את התרגול. אנחנו נשאר עם עיניים עצומות וניקח אולי כמה נשימות עמוקות. נתכונן אולי לאיזושהי תנועה עדינה של קצות האצבעות או בכפות הרגליים הבעונות. מאוד לאט, לא למהר. אפשר לגלגל את הראש בעדינות מצד לצד. נשאר עוד עם עיניים עצומות. לא נמהר לשום מקום. אין שום פעולה שאתן חייבות לעשות. חוץ מלאט לאט לחזור לתנועה עדינה. אולי בא לי רגע לכופף את הברכיים, לקרב את הברכיים אל הגוף, להניח ידיים על הברכיים. לאט לאט הכל. לעשות קצת תנועתיות של מעגלים. אולי בא לי בכלל להרים ידיים מעל הראש ולהימתח. ואני לא ממהרת. אני רוצה לייצר תנועה כרגע, לאט, עדין, אולי להתמתח קצת. נניח את הרגליים נכופף אותה, נניח את הרגליים על הבולסטרים או על המזרון, נענה את הרגליים בעדינות מצד לצד. ממש תנועה עדינה. ונעבור כשאנחנו מוכנות ומוכנים לשכיבה על הצד. זה לא חשוב איזה צד, באמת לאט. אל תמהרו ואל תמהרו לפתוח עיניים בו. לאט לאט, שכיבו רגע על הצד. בבקשה, שימו לב איך המרגש. איך המערכת, אם אני מדברת מצבי צבירה אנרגטיים, אנחנו מדברים ביוגה על 3 מצבים. תמה זה מצב של כבדות וזמימות. יש לנו מצב של רג'ס, שהוא מצב יותר תנועתיות, יותר אפשר לומר גזזיתי, צבע אדום כזה. ויש את מצב הסטווה, שהוא מצב של בהיר, מאוזן, נינוח, חיוני עדין. הוא לא ביותר מדי והוא לא בפחות מדי מבחינת התחושה של האנרגיה במערכת, גם בגוף וגם בתודעה. איפשהו אמצע. זה סטווה. תחשבו לבן, כן? שחור, אפור, אדום על גווניו ולבן לגווניו. מה המצב כרגע בגוף? בנשימה.
חושים, מחשבות, רגשות, חוויה כללית. ויכול להיות שיש הבדלים, כן? בין אותם חלקים של המערכת. זה טבעי.